כן, אז האם הם ישנו את פני ההיסטוריה, נשאר באותו נושא על שורשיו של הסכסוך שאולי צפוי להיפטר בכתבה של עדי דניאל. המפגש ההיסטורי בין טראמפ וקים עלול לשנות את פני מפת הכוחות העולמית. שורשיו של סכסוך עמוקים והחלו כבר בשנות ה-50 במהלך מלחמת קוריאה. אחריה נותר חצי האי משוסע לשניים, הצפון והדרום. קים איל סונג הפך את צפון קוריאה למדינה מבודדת והנהיג בה פולחן אישיות וסגידה למנהיג הגדול. בהדרגה הפכה למדינה נכשלת וענייה, המטילה אימה על שכנתה מדרום, על אזרחיה מבפנים ועל מדינות האזור. לאורך השנים ניסתה ארצות הברית, מנהיגת המערב, למנוע מצפון קוריאה מלהשיג את הדבר בו חשקה יותר מכל, נשק גרעיני. ב-1994 הכריז הנשיא קלינטון על השגת הסכם שמטרתו למנוע מצפון קוריאה לפתח נשק גרעיני. צפון קוריאה הפרה את תנאי ההסכם והניסיון הדיפלומטי קרס. כתם סוגניה יתרה, פיליוהדגו אינג'והנן גיגן מענקם, ילבנצוגרו נמשי צ'נג'י שכנו עדן, הנמוגי צ'נפה בנג'יזו יגרובו תויה, קלטי שוריוגי. בתקופת כהונתו של הנשיא בוש פסקו הניסיונות הדיפלומטיים, וב-2001, לאחר אסון התאומים, הכריז הנשיא כי צפון קוריאה היא חלק מציר הרשע. States like these and their terrorist allies constitute an axis of evil, arming to threaten the peace of the world. יחד עם איראן ועיראק, השתייכה צפון קוריאה לציר מדינות תומך טרור, החותר לפיתוח נשק להשמדה המונית ומאיים על שלום העולם. לצד הסכסוך עם האמריקנים, נהנתה מגיבוי מצדן של המעצמות רוסיה וסין. ב-2011, עם מותו של המנהיג קים ג'ונג איל ומינויו של בנו קים ג'ונג און תחתיו, שלח קים לארצות הברית סימנים פייסניים שהובילו למחשבה כי נטרולה של המדינה מנשק גרעיני אפשרי. אולם במהרה, החלה צפון קוריאה בסדרת ניסויים גרעיניים ובאיומים כלפי ארצות הברית שהשיבו את המתיחות על כנה. North Korea best not make any more threats to the United States. They will be met with fire and fury like the world has never seen. יחסו של הנשיא טראמפ לקים מאז עלה לשלטון בשנה שעברה ידע עליות ומורדות. טראמפ וקים קיימו ביניהם חילופי דברים תוקפניים, וטראמפ אף איים באופן מפורש לתקוף את צפון קוריאה. Little rocket man, little rocket man, rocket man, he is a sick puppy. 이성적인 사고를 못하는 망령이 된 자와는 정상적인 대화가 통할 수 없으며 절대적인 힘으로 다스려야 한다는 것이 우리 전략군 장병들의 판단이다. בחודשים האחרונים הבשילו התנאים לקיומה של הפגישה ההיסטורית. צפון קוריאה השמידה את מתקן הגרעין ואף שחררה אסירים אמריקנים. למרות זאת, הפגישה כמעט התבטלה ברגע האחרון. We'll see what happens. If the meeting happens, it happens. And if it doesn't, we go on to the next step. דווקא טראמפ, שהפגין גישה תוקפנית כלפי קים, הוא הנשיא הראשון המקיים את הצעד פורץ הדרך. מה היו תוצאותיה של הפגישה? לפי שעה, איש אינו מוכן להתחייב.